אשת חיל נמצא ורחוק מפנינים, ורחוק מפנינים נכרע. אשת חיל נמצא ורחוק מפנינים, ורחוק מפנינים נכרע. בטח בלב בלע ושלל לא יחסר. הרבנית שרה משורר, אלמנת הרב ישעיהו משורר, אב בית הדין בפתח תקווה, אבל היא אישיות תוססת בפני עצמה. חברת הנהלת אמונה, יושב ראש זה אבי, פעילה בקייטנות לאימהות ברוכות ילדים, בפרויקט תהילה בעזרה לעולים, לקשישים, ובעיקר הרבנית של פתח תקווה. בכלל, כל הנושא הזה של התנדבות, אני לא רואה את זה כמשהו שונה, הרי זו מצווה מהתורה. וחשוב מאוד לעזור למשפחות ברוכות ילדים, לכל אדם נצרך. אשת חיל נמצא ורחוק מפנינים, ורחוק מפנינים נכרע. אשת חיל נמצא ורחוק מפנינים, ורחוק מפנינים נכרע. בטח בלב בלע ושלל לא יחסר. מלאת הוא טוב ולא רע, מלאת הוא טוב ולא רע, כל ימי חייה. מלאת הוא טוב ולא רע, מלאת הוא טוב ולא רע, כל ימי חייה. אשת חיל נמצא ורחוק מפנינים, ורחוק מפנינים נכרע. אשת חיל נמצא ורחוק מפנינים, ורחוק מפנינים נכרע. בטח בלב בלע ושלל לא יחסר. מלאת הוא טוב ולא רע, מלאת הוא טוב ולא רע, כל ימי חייה. מלאת הוא טוב ולא רע, מלאת הוא טוב ולא רע, כל ימי חייה. נסת צמר ופישתים וטס בחפץ כפיה, נסת צמר ופישתים וטס בחפץ כפיה, נסת צמר ופישתים וטס בחפץ כפיה, נסת צמר ופישתים וטס בחפץ כפיה. אשת חיל נמצא ורחוק מפנינים, ורחוק
נותן לי כל הפעילות הזאת, האמת שיש לי סיפוק לא רגיל מכל הפעילות שלי, כי אחרת לא הייתי ממשיכה. ואני חושבת שזה תלוי גם באופי של האדם. יש אדם שאוהב לתת מעצמו, יש אדם שאוהב לעזור לזולת. זו תכונה, זה לא יעזור. כל העוסקים בצורכי ציבור, הקדוש ברוך הוא משלם. דסת מרופיסטים, וטס בחפץ כפיה. דסת מרופיסטים, וטס בחפץ כפיה. אשת חיים ימצא, ורחוק מפנינים, ורחוק מפנינים יכרע. אשת חיים ימצא, ורחוק מפנינים, ורחוק מפנינים יכרע. תנו לה מפרי ידיה, ויהללוה בשערים, מעשה